סייעתא דשמיא, אנחנו מתקדמים לפרק ז'. אנחנו נמצאים למעשה במאמר בקשת השלמות, ספר מדרגת האדם, חלקו השני של הספר. אנחנו מתחילים חלק א' של פרק ז'. אנחנו נמצאים בנושא הכללי, רק לעשות חזרה קצרה, אנחנו נמצאים בעניין של דיבוק חברים, כמה הוא חשוב, וכמה סיבות, מה נעשה בה, כמה חשוב דיבוק חברים, ואז הגיע גם לעניין שבדיבוק חברים יש את העניין של רוח החיים, החלטה וניסיון. עכשיו אנחנו נמצאים בעניין של ההחלטות, ההסכמות, מה שקורא לזה הסבא, הסכמה. ככה לאורך כל הספר, שכתוב הסכמה, הסכים, הכוונה, הסכמה הכוונה החלטה ברורה וחזקה שהוא הסכים עם דעתו, זה הכוונה. אז בואו נתקדם לפרק, פרק ז', ומה שנוגע להסכמה. מה היתרון של דיבוק חברים בעניין ההסכמה, בעניין ההחלטות של האדם? מראה הניסיון כי ברבים יוסכם דבר יותר מן הסכמת היחיד. זאת אומרת, ברבים כשאנחנו נמצאים בקבוצה, יותר קל לנו לקבל החלטות מאשר אני נמצא לבד ורוצה לקבל החלטה. לבד הרבה יותר קשה לי, יש לי יותר מכשולים, יותר בעיות, יותר קשיים, כשאני רוצה לקבל החלטה, כשאני לבד. כשאני בקבוצה, יותר קל לי, יותר קל לכל הקבוצה לקבל החלטה ביחד. כולם ביחד מקבלים את ההחלטה, זה הרבה יותר קל. גם קל לקבל החלטה, כמובן יותר גם קל אחר כך גם לבצע אותה. כי היחיד אם רוצה להחליט דבר מה, אדם יחיד שרוצה לקבל החלטה, להתחזק ברוחניות, כל מיני חיזוקים בדבר, בעבודת השם, יש לו מפריעים רבים, יש לו הרבה הפרעות, ופניות רבות, נגיעות, רוצה להחליט. איך אני אחליט לעשות כך וכך? הרי זה יפגע בכבוד שלי. איך אני אקבל החלטה להתחזק בכך וכך? זה יפגע בתאוות הממון. איך אקבל החלטה כך וכך? זה יפגע בתאוות האכילה שלי. כן, לדוגמה, אדם אוהב ללכת לכל מיני אירועים, ואוהב לאכול כל מיני סוגים של מאכלים, ועכשיו הוא הגיע להחלטה שיש שם אנשים שהם פוגעים בעבודת השם שלו, זה נחשב כמושב לצים, והוא עכשיו צריך לקבל החלטה לא ללכת לשם. אם יש לו תאוות אכילה, או תאוות נשים, ששם הוא יראה, ופה במקום רגיל הוא לא רואה, שם הבאות מגונדרות, מקושטות וכו' וכו', אז הוא רוצה לקבל החלטה, יודע שההחלטה הזאת תפגע לו בתאוות האכילה או בתאוות אחרות, אז יהיה לו בעיה לקבל את ההחלטה, יהיה לו קושי גדול לקבל החלטה נגד הפניות שלו ונגד התאוות שלו, ולכן לא יצא דבר לאור, לא יצא כלום. הוא יכול לעשות חשבון נפש, יכול, יש לו רוח חיות, אבל הוא לבד. אפילו אדם שיש לו רוח חיות, אבל הוא לבד, קשה לו לקבל החלטות, יש לו הרבה מפריעים. פעם מפני פחד של חילול עצמו. פוחד על עצמו, שיפגע כבודו וכו' וכו'. ופעם מפני פנייה אחרת, אמרנו אותנו דוגמאות, לכן הוא פוגש מכשולים על הדרך, כי ימצא מי שלא יניח לו להשיג פנייתו. תמיד יהיה מישהו, יהיה משהו שלא ייתן לו, יפריע לו להשיג את הפנייה, להגיע לפנייה שלו, להגיע לאינטרס שלו ולטפל בו. תמיד יהיה מישהו שיעצור אותו, שלא יגיע לשם, שלא יתקרב לנגיעה שלו. אבל בחבורה, כי יש חבורה ביחד שעובדים את השם, שם אינם בנמצא כל אחד מהחסרונות. כל החסרונות שהזכרנו עכשיו, בקבוצה שעובדים את השם ביחד, מבקשי השלמות, החסרונות האלה אינם קיימים. כי אין החבורה מפחדת מחילול עצמה. חבורה, אדם מפחד על כבודו. חבורה לא שעובדים ביחד את השם, אין להם את הפחד שמה ייפגע כבודם. או כל מיני דברים כאלה, זה לא מפריע להם. ובמקום שנוגע לקידוש השם, יעשו כל התחבולות, כיוון שהמטרה היא אחידה, לקדש את שמו יתברך בעולם, נקדישך ונעריצך, אז ממילא, כיוון שהם בחבורה, הם יעשו כל מה שהם יכולים ביחד, כדי למנוע חילול השם, אפילו על חשבון הכבוד שלהם, על חשבון האכילה שלהם, על חשבון השתייה, הממון, הכבוד וכו' וכו'. כי כל אחד
מה ההבדל בחבורה? כי כל אחד מחזק את חברו, ומעלה של אחד מהם מכסה על הרבה חסרונות. נגיד, אני יש לי חיסרון, דוגמה, סתם, לי יש תאוות אכילה. ומצד שני, בוא נגיד שאין לי תאוות ממון. אבל אנחנו נמצאים בחבורה, יש לידי הרבה כמה אחד בקבוצה, שהוא אין לו תאוות אכילה. והוא, שהוא היה לו תאוות אכילה, והוא עבד על זה. אם אני אגיד לו, תשמע, אני קשה לי עם תאוות אכילה. אני קשה לי לקבל החלטות, כי תאוות אכילה היא קשה אצלי, ומפריע לי לקבל החלטות. נגיע להסכמה. יגיד לי, מה, תראה, מה זה אוכל, אוכל, היום פה, מחר שמה, כל הנעתו, כרגע, כממרה, בבית הבליעה, כמו שאומר המסילת ישרים, רק אותו רגע יש הנעה, אחר כך אדם כולו סובל מהאוכל, בקיבה, במעיים, צריך ללכת להתפנות, וצריך הרבה, צריך עולה לו עשן למוח, מרגיש עייפות, לא יכול ללמוד, לא יכול, בא לו לישון, הוא מפהג בעבודה, ומישהו אחר יחזק את כולם. כי הוא חזק בזה. לעומת זה, הוא אותו בן אדם שאין לו תאוות אכילה, יש לו תאוות ממון. עכשיו, אני חזק בתאוות ממון, אני יכול לחזק אותו. כך אני יכול להשפיע על כל החבורה בעניין שאני חזק שם. זה מה שאומר. ומעלה, כי כל אחד מחזק את חברו, ומעלה של אחד מהם מכסה על הרבה חסרונות. כי החזק יליב גם את הרפה. כל אחד בתחום שהוא חזק, הוא יליב את האחרים ששם הם חלשים. ונמצא שכולם מחוזקים בכל הנושאים. לכן לא ימאס לב החבורה בשום מניסיון. חבורה לא תתרכך, לא יבהלו מניסיון, כי הם קבוצה, הם ביחד יכולים לחזק זה את זה, ולעבור את המכשולים ולהתגבר על הניסיון. כי העת היותר רעה, חס ושלום, לא יוכל לעשות רושם בלב החבורה. כלומר, אפילו מצב גרוע ביותר. הזמן השתנה, מצבי מלחמות, מגפות, לא יודע מה, שם ישמור ויציל, שיבוא על החיזבאללה, על החמאס, כן, על האיראנים, על כל שונאי השם, איזן? אבל לחבורה זה לא יזיק, הם לא יבעלו מזה, כי כל אחד לא יניח את חברו, אף אחד לא יעזוב את חברו. חבורה שנמצאים ביחד, אתה קשה לך, אני איתך, אנחנו איתך, אנחנו נהיה ביחד, אל תפחד, אנחנו איתך. זה בן אדם לבד היה נופל. לכן יוכלו לחשוב אודות כל דבר ולהסכים. כל נושא בעולם שצריך חיזוק, חבורה יכולה לחשוב ביחד ולקבל גם החלטות. כי אמנם כל מניעת ההסכמה ביחיד מפני חסרון סבלנות. למה בן אדם בודד קשה לו לקבל החלטות? מה מפריע לו? אין לו את כוח הסיבולת לעמוד בפני הניסיונות, בפני הקשיים. זה הכוונה חסרון סבלנות. סבלנות בלשון אלופינו מסובלים שיכולים לסבול. סבלנות זה לסבול. יש לו כוח סיבולת. אבל חבורה יכולה לסבול. בשעה שהם מאוגדים כמו משפחה בתולדה. זאת אומרת, כמו משפחה שחיים אבא, אמא, בנים, בנות. אז יש להם קשיים. יש מלחמות בעולם, יש מגפות, יש תאונות, יש כל מיני קשיים בעולם. זה לא גורם להם שיש ניסיון עכשיו בוא ניפרד, בוא נתייאש, כולם ייפרדו, כולם נעזוב אחד לשני. לא. מה עושה משפחה מלוכדת, משפחה שחיה ביחד, משפחה שהם בתולדה, דם אחד זורם בכולם, אז הם, איש את האחים יעזור, הם תמיד ביחד, אפילו בקשיים, הם לא חושבים לרגע להיפרד בגלל הקושי, אלא הפוך, בשעת קשיים, מי שחזק, מחזק את האחרים, ומי שחזק בתחום אחר, מחזק את האחרים, את השאר, וכך מחזקים זה את זה, והם תמיד נשארים ביחד. נעבור לקטע הבא, כי פעמים הרבה, יש אשר החבורה מסכימה על דברים. חבורה, ביחד, החליטו, דבר טוב להתעלות בו בתורה ויראת שמיים. הוא מוציאה לאור דברים כאלה. היא מצליחה גם להוציא לאור, לפועל. אשר היחיד לא היה מעלה על דעתו. חבורה יכולה להחליט דברים שיחיד אפילו לא היה חושב לה על דבר כזה. ולא היה חולם מעולם שיהיה זה בגדר הווה אמינא. זאת אומרת, אפילו לחשוב על זה בחלומות הוא לא היה מעלה על דעתו אדם יחיד לעשות עבודה ברוחניות. הוא אומר, זה דבר בלתי אפשרי, הוא אפילו לא חושב על זה. אבל חבורה ביחד יכולה לחשוב גם על דברים שנראים בלתי אפשריים ליחיד. כי זה כוח החבורה, אשר יכולה להמציא דבר חדש שלא היה זמן רב. חבורה יכולה להתחיל לעשות, לעבוד על נושא, על נקודה מסוימת בעבודת השם, שעכשיו בדור הזה נגיד, אף אחד לא חושב לעבוד על זה, זה גבוה מדי, זה חזק מדי, זה לא, אף אחד לא חולם על זה. זה דבר שהיו להם בדורות הקודמים, עבדו על זה, אבל עכשיו
אבל חבורה יכולה לעשות את זה. כן, ולהחליף התקופה. בתקופה זה לא מתאים בתקופה הזאת. כל אחד שאל אותו, זה מתאים עכשיו לעבוד על דבר כזה בתקופה שלנו? יגיד לך לא, אבל חבורה יכולה להחליף את התקופה. עכשיו אנחנו נעבוד על זה כאילו אנחנו חיים לפני 200 ולפני 500 שנה. אין בעיה לחבורה לעשות את זה. כי היחיד בעת שהוא חושב, שעושה חשבונות, כן לעשות ככה, לא לעשות ככה, להחליט או לא להחליט, גם אם יעמול לצאת מחוג הסכמת העולם ברוח הזמן. בוא נגיד יחיד שהוא מנסה להיות מנוטרל ממה שהעולם חושב, מה שקורה, הרוח הזמן, מה המודה, מה הרוח החיה היום אצל בעולם החרדי, מה הולך בעולם החרדי, מה הולך בעולם הישיבות, מה קורה אצל האנשים עובדי השם, יראי השם. אז, אבל זה לא משהו, היחיד הגיע למסקנה שצריך יותר. צריך יותר, הוא רוצה, הוא עמל לצאת מהריבוע, מהקובייה שנמצאים שם כל העולם התורני. הוא רוצה לצאת מהקובייה, לפרוץ את הקובייה, לפרוץ את הגדר ולצאת החוצה ולחשוב מה שנקרא מחוץ לקופסה. אבל אחר העמל והגיעה לא יוכל להמציא דבר קיצוני לגמרי. גם אם יחיד יעשה את זה, אולי יצליח לפרוץ קצת את המסגרת שבו חיים כל העולם התורני, החרדי, אלה שעובדים את השם, הוא ינסה לצאת החוצה, הוא יצליח אולי קצת לצאת, אבל לא יצליח לצאת בצורה קיצונית ביותר. כי נדמה לו, מה נדמה לבן אדם יחיד? כי לשוטה יחשב בפני הכל. אם אני עושה דבר שהוא קיצוני עד כדי כך, יחשב אותי למשוגע. וכל העולם יסכילו אותו באבנים, לא כמובן ממש בפועל יסכילו אותו, אבל ינדו אותו, ירחקו אותו, ויכול להיות שיהיה נזקים, לא, לאשתו, לילדים, תלמודי תורה, בתי ספר, סמינרים, ישיבות, יגידו, אבא שלהם מטומטם, משוגע, מג'נון, משיגע לגמרי, מי ירצה להתחתן עם הבן שלו, הבת שלו, וכו' וכו'. אז אדם לא מסוגל לעשות מהלכים, אפילו בעבודת השם, תיקון המידות, לעשות מהלכים שהם קיצוניים מדי, אדם יחיד לא יכול לקבל החלטות. אפילו לפעמים לא יכול אפילו לחשוב על זה. לא כן, החבורה, קבוצה ביחד, שהיא יכולה להפשיט עצמה מבגדי הזמן, להוריד מעליה, כמו בגדים שמורידים אותם, ככה אני, קבוצה יכולה להוריד את ההשפעות, את מה שהסביבה חושבת, מה שהתקופה, הדור הזה, מה שעובד השם, מה הוא חושב, אני יכול להוריד את זה מעליי. אני יכול להיות שונה, כי אני בקבוצה, בחבורה יותר קל לנו. ויכולה לחשוב עוד דבר כמו שאילו היה במדבר. חבורה יכולה עכשיו לקבל החלטות איך אנחנו עובדים את השם כמו אנשים שגרים במדבר, בני ישראל במדבר 40 שנה, איך הם עבדו את השם. אנחנו רוצים כאן בבית המדרש פה בעיר, רוצים לעבוד את השם כמו שעם ישראל עבדו את השם במדבר 40 שנה. חבורה מסוגלת להתנתק, להוריד את מה שקורה היום, את הזמן, את התקופה, את הדור הזה, להוריד את זה מעליה, את כל המקובעות, את המסגרת החזקה הזאת, ולפרוץ אותה, וללכת אפילו עד דור המדבר. ויכולה להמתין עד יעבור זעם. חבורה גם יכולה, יש אנשים כועסים עלינו על הדרך הזאת, יצאו נגדנו, חבורה אין לה זמן, היא תחכה בסבלנות עד שירגעו הרוחות. לכן יכולה להוציא לאור כל דבר וכל עניין שמקום הניחו להם להתגדר בו. סליחה, כן, מה עשה בורא עולם? מה שיחיד לא יכול, יש מושג שנקרא מקום הניחו לו אבותיו להתגדר בו. תמיד בורא עולם משאיר דבר בעולם, כל אחד יגיד מה? תראו את כל המהפכות בעולם, גם מהפכות בעולם התורני, אם זה בתחום המוסר, החסידות. אז מה, יכל להגיד הבעל שם, יכל להגיד הארי הקדוש, מה, אני אבוא לחדש חידושים? הרי אלפא, כמה זמן עבר מאז? 1500 שנה כמעט, מאז חורבן הבית. אז מה, היו כל כך צדיקים גדולים, קדושים, מה, אני יכול לפרוץ, לעשות דבר חדש שאף אחד לא עשה? מה פתאום? לא, הנה, עשה דבר. ככה בעל שם טוב פיתח את שיטת החסידות, וישראל סלנטר, וכל אחד ואחד ישאירו לו בשמיים משהו שהוא יכול לתקן בעולם. אז תגיד, היו לפני זה מיליונים, מיליארדים של יהודים, אף אחד לא יכול לעשות את זה? הקדוש ברוך הוא חיכה לך, ישאיר לך את זה. ישאיר לך מקום שאתה תגדר את העולם ואתה תתגדר בזה. לך יהיה את
את הזכות לזכות את העולם בדבר החפץ חיים, עשה את העניין של המשנה ברורה והלשון הרע והכל. כל אחד ואחד ישאירו לו משהו. אז יש דברים שיחיד לא יכול, אבל מהשמיים נותנים את האופציה הזאת, את האפשרות לקבוצה, לחבורה, כן לייסד דבר שאף אחד לא יכל לייסד את זה. כי מפני מה יפחדו? ממה יפחדו קבוצה? ממה יש להם לפחד? למה? כי אין דבר, הם יודעים את זה, כי אין דבר העומד בפני הרצון. לא נשכח מה שסבא מנוברדוק היה אומר, מעולם לא חשבתי אם אני יכול לבצע דבר פלוני או לא, אלא תמיד חשבתי אם אני רוצה או לא רוצה. כשאני רוצה אז אני יכול, כשאני לא רוצה אז אני לא אעשה, לא בגלל שאני לא יכול. אין דבר כזה לא יכול. ועד רבה, מה מרגישים החבורה? הם מרגישים מנוחת הנפש, הם רגועים בכל העניינים, אף אחד לא מלחיץ אותם ואף אחד לא מפחיד אותם, כי זה כוח החבורה שיכולה להרגיש עצמה לעולם מיוחד. כל העולם חי באטמוספירה אחרת, והחבורה שעובדים את השם ביחד, הם חיים באטמוספירה אחרת, אין להם שום בעיה עם זה, והם רגועים בעולם הזה. בסדר? עשו ברכה מאת השם, סיימנו את החלק א' של פרק ז', וניפגש בעשייתא דשמיא בחלק ב' של הפרק הזה.